שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הראשון לשביעי בספטמבר 2019. מזל טוב לאלו הנכנסים אל כותלי בית הספר והגנים, ושחרור נעים להורים המשתחררים מן החופש הגדול. למי שלא זוכר, כאן אני מדבר על מה שקורה במרומים ומשפיע על כולנו, בני ובנות כל המזלות. אני עושה את התחזיות האלה כבר כמה שנים. אני לא זוכר שבוע שהיה כל כך מרוכז עם מעברים פלנטריים, כוכביים, ובשפה מאוד פשוטה זה שבוע שתומן בתוכו הרבה זרעים, זרעים שיכולים להתפתח מאוחר יותר להרבה מקומות. שבוע שלכן חשוב שאנחנו נעשה את חלקנו בו בצורה הכי דייקנית, מתוך הכי הרבה הוקרת תודה ואהבה וסרוויס לעצמנו ולעולם, שנדע שאנחנו את שלנו עשינו, שאנחנו יכולים ללכת לישון בלילה ולבקש מאלוהים שישמור על החמור שלנו, שאנחנו קשרנו אותו לפני שאנחנו לישון, כמאמר פתגם הערבי. אל תבקש מאלוהים לשמור לך על החמור אם לא קשרת אותו לפני שהלכת לישון. אז שנדע שקשרנו אותו לפני שהלכנו לישון. יש המון כוכבים באדמה, יש המון כוכבים בבתולה, והשבוע אנחנו חווים מרקורי משולש לאורנוס, ונוס משולש לשבתאי, שמש בצמידות למאדים, ונוס במרובע ליופיטר, תכף אני אסביר מה כל זה אומר, מרקורי בצמידות למאדים, שמש בצמידות למרקורי, כלומר קזימי, וונוס במולות לנפטון, ואחרי זה עוד מרקורי במשולש לשבתאי, וונוס במשולש לפלוטו, והשמש במשולש לשבתאי, ומרקורי במולות לנפטון. לא, באמת, כל כך הרבה מעברים. אני לא זוכר מתי אני ראיתי כל כך הרבה מעברים בשבוע אחד. וכל מעבר כזה הוא לא מעבר שמשפיע יום אחד. הוא מעבר שמשפיע כמה ימים לפחות, לפני ואחרי, ושיש לו השפעה ארוכת טווח. ולכן, אם יש עצה אחת שהייתי נותן לכם לגבי השבוע הזה, באמת, את כל הדברים שאתם יודעים שאתם צריכים לשנות ולסדר ולטפח ולתקן, החלטות בריאותיות, החלטות שנוגעות לקטנות של החיים, ללסדר את החיים האלה שיהיו יותר תקינים, יותר בריאים, יותר יעילים, יותר נכונים, שנפעל ביתר יעילות, זה הזמן לעשות את זה. אתם לא תצטערו על זה אחר כך. זה הזמן לעשות את ה-New Year Resolutions, או לפחות לעמוד באלה שכבר אנחנו יודעים שאנחנו צריכים או צריכות לעשות. אז לשנות את הדיאטה, להתחיל להתאמן, להפסיק לעשן. יש לשבוע הזה כל כך הרבה פוטנציאל בהבשלה שלו ובהתפתחות שלו ובפריון שהוא יכול לספק יותר מאוחר, ומה שאנחנו צריכים לעשות דרך זה, זה להישאר צנועים, מוקירי תודה ומקצוענים. ואז אנחנו יכולים באמת להשיג הרבה השבוע. זה שבוע מצוין לחתום בו על עסקאות, זה שבוע מצוין לבקש העלאה במשכורת, זה שבוע מצוין להסתכל על הדברים בצורה הרבה יותר אסטרטגית. וכאשר אנחנו מגיעים אל אותו קזימי של מרקורי עם השמש בצמידות עליונה ביום רביעי הרביעי לחודש, זה היום באמת לעשות בו את הויזואליזציה או את הטקס הכי חשוב שלכם לגבי שלושת החודשים הבאים, ולרקום בראש איך היינו רוצים שהיחסים שלנו עם אלה שמסביבנו ועם העולם יראו בשלושת החודשים הקרובים. כלומר, שבוע חשוב. שבוע חשוב גם מהבחינה הזאת שאם אנחנו נוטים לערב תכנים לא בריאים, לא חיוביים, לא מועילים בחיים שלנו בזמן הזה, גם להם יש אפשרות השרשה. אז לשים לב להיגיינה המנטלית, הרגשית והפיזית בזמן הזה חשוב כפליים. בואו נרד אל הימים ונראה איך המעברים האלה נופלים עלינו. יום שבת, ה-31 לחודש, דווקא יום מצוין לבטן גב, יום מצוין לשכוח בו מדברים קצת, יום מצוין להנאה, והוא יום גם טוב לסדר דברים בעבודה, הוא יום מצוין להיות עם אנשים מבוגרים ממכם או סמכותיים ממכם. הראשון לחודש, יום ראשון, יום רגיש, דווקא יום טוב לפחות בערב שלו. בוא נגיד הבוקר רגיש, הבוקר רגיש, לשים לב בבוקר, אבל אחר
מאחר הצהריים והלילה, שניהם זמנים מאוד טובים דווקא לקדם עניינים, אין במובנים של תקשורת, אין במובנים של רעיונות שאני מפיץ ושינוי המחשבה שלי, גמישות רעיונית, והן בנושאים אסטרטגיים שקשורים לסיפוק, לעבודה, לכסף בחיים שלי ומערכות יחסים. זה יכול להיות זמן שבאמת מאפשר לנו לתקשר בדרך חדשה ולייצב את מערכות היחסים שלנו בצורה יותר טובה. יום שני, השני לחודש, יום שצריך מאוד להיזהר בו מהגזמות, מאימפולסיביות יתר. השמש צמודה למאדים, כולנו הופכים להיות יותר זכריים, אימפולסיביים, עצבניים, חרמנים, יצריים בזמן הזה. גם ערב לפני זה משפיע. אמרתי לכם, כל השפעה כזאת שאני מדבר עליה, יש לה כמה ימים של השפעה, אבל אני מדבר כרגע על השיאים. השיאים כפי שהם מתרחשים בשמיים. ובערב, לשים לב לא להיות יותר מדי נהנתנים, ולא לבקש יותר מדי מבני או בנות הזוג שלנו. ונוס תהיה במרובה ליופיטר. שוב, השפעה של כמה ימים. יום שלישי, השלישי לחודש, מרקורי נמצא על מאדים. אנחנו צריכים לשים לב למילים שלנו בימים האלה. לא לדבר מכעס, לא לדבר בחיפזון ואחר כך להגיד מילים שאנחנו לא יכולים להחזיר. בסך הכל, מהערב היותר מאוחר, יש הרבה אנרגיות טובות ביום שלישי בשמיים. אבל מבחינה תקשורתית, אלה ימים שצריך להיות בהם מאוד זהירים, להיות יותר מלאי טקט, יותר דיסקרטים. ויותר מנומסים. השמש ומרקורי יצמדו בין שלישי לרביעי בלילה. גם יום שלישי, גם יום רביעי, שניהם ימים טובים לעשות בהם את הטקסים, את ההסתכלות קדימה בעיני ראשינו שדיברנו עליה בתחילת הסרטון. הצמידות המדויקת בין השמש למרקורי תהיה ב-4:40 בבוקר. ואחרי הצהריים של יום רביעי, ונוס ויופיטר יהיו אחד מול השני. אלה ימים שיכולים להיות מאוד רומנטיים עבורנו. אלה ימים שאנחנו יכולים ליהנות מאוד בחברת האחר, בנושאים של מוזיקה, יצירה, רוחניות. וגם אנחנו צריכים להיזהר לא להיות נאיבים מדי. אם אנחנו פוגשים אנשים חדשים או נכנסים לעבודות חדשות, משקיעים כסף איפשהו, לשים לב שמראים לנו את התמונה במלואה, שאנחנו קולטים את הכל בדיוק כמו שהוא. יום חמישי, החמישי לחודש, יום מצוין לחתימה על הסכמים, יום מצוין לקחת דברים קדימה, מרקורי במשולש לשבתאי, יום מצוין להבהרה של דברים, גם תקשורתית, לייצוב ולשים לדברים, לעשות להם צורה, לשים להם מסגרת. זה בכלל סוף שבוע כזה שהוא טוב לדברים האלה. רק עוד פעם, גם ביום שישי, שישי לחודש, מרקורי במרובה ליופיטר, לשים לב הדיסקרטיות שלנו. בכלל, יום שישי יכול להיות קצת פרוע מדי וחסר רסן. יכולים להיות קצת עצבניים מדי ופשוט רעבתניים מדי בקשר לרצון הרגשי שלנו לחיים כשהירח נצמד ליופיטר בקשת. אבל יש כל כך הרבה מרובעים אל הירח הזה בזמן הזה, שזה קצת מאתגר. יום שבת, השביעי לחודש, מפוצץ במעברים. הוא דווקא נהדר לעבודה, הוא נהדר להסכמים, הוא נהדר להחלטות ארוכות טווח ונושאים אסטרטגיים. הוא מצוין בשביל שדרוג במערכת היחסים או בכסף או בעבודה. טוב לסקס. ורק צריך לשים לב שאנחנו לא טועים בפירוש שלנו של המציאות, שאנחנו לא רואים דברים ורוד מדי, בצורה אוטופית מדי ותמימה מדי, שאנחנו מודעים לכל הפרטים הקטנים. הוא יכול להיות בערב יום רגיש, יש מרובה לחירון, אז החל מהערב לילה לשים יותר לב לרגשות שלנו ולאיך אנחנו פועלים איתן. אני רוצה להגיד שאם אתם במקרה מעוניינים להתחיל קבוצה פרונטלית או קבוצה וובינארית למתחילים או למתקדמים, בספטמבר ואוקטובר נפתחות קבוצות חדשות וההרשמה אליהן מתחילה. יש כרגע הנחות שלא יימשכו עוד הרבה זמן, ולכן אם אתם מעוניינים להיות חלק מהקבוצות האלה
זה הזמן ליצור איתי קשר, יש את כל הפרטים בסוף הגלויה, וכמובן גם לייעוצים אישיים. אני רוצה להודות לכם על זה שאתם מפיצים ומפיצות את הסרטונים האלה, ומגיבים ומגיבות עליהם, זה חושף אותם ליותר אנשים. שיהיה לנו שבוע מצוין, שנחיה הרבה ונשגשג. להתראות.